מעניין. לא, זה לא רק עניין של יעל, אין לך פנס? פנס, פנס, תדליקו פנס. אלון, הפרשת חלה, אולי תתחתן השנה, בוא. בוא, אולי נמצא לך איזה קמח, חבילת קמח, בוא. בואי תצטרפי. תצטרפי למצווה, נו. חבר'ה, שעת רצון, השעה של ה... בלב. שעת רצון. שעושים את הגישה. בינתיים שעת רצון. לכולם בריאות שלמה, כולם בריאות שלמה, חבר'ה. תביא לה את המיקרופון. נשמעת קול חי, שיום פקודתו ו' בסיוון התשע"ב, יום הולדתו, פטירתו של צדיק עולם הבא לשם טוב. נשמעת קול חי. לעילוי נשמת בן איריס ובן יגאל ממשפחת סויסה,
יש עוד מישהו שרוצה לומר שם? להזכיר? לא משנה, לרפואה, להכות. להכות. יונה בת נעמי, לאמא שלי. יונה בת נעמי, לרפואה שלמה. יעל חיה בת אסתר, לרפואה שלמה. משה אלון, זיווג מתאים בעזרת השם. אמן, אמן. בעזרת השם. אני אגשו. חיה בת לאה, לרפואה. אסתר אזולאי בת? רחל. רחל, לרפואה שלמה. ארי בן רביד. מיכל בת גאולה, לרפואה שלמה. ארי, הבן של רביד. ארי בן רביד, לרפואה שלמה. גרציה בת שולמית. גרציה בת שולמית, לרפואה שלמה. אחותה. חביבה חצאל. מזל גמזו. בת סעדה, לרפואה שלמה. מזל גמזו. מזל גמזו, לרפואה שלמה. רות בן יונה לזיווג. רות בן יונה לזיווג מדהים. ואיתו בזמנו גאולה בלי לחץ מותק. כל בסדר. אחותה שלה. למה ירח? רגע, בסדר. מי, יש עוד מישהו חוץ ממנחם? אחותה, נו. שמחה ויצמן בת חביבה. ורד בת מרגלית לזרע בר קיימא. ולמנחם בן רינה, בעלי היקר, לרפואה שלמה. אמן. שיעמוד על רגליו. אמן. לרמה חברה ושסע גידיו. אמן. שיחזור להיות כמו קודם. אמן. בעל במרכז החיים שלנו, אבא מדהים, הוא עדיין בעל מדהים. שיחזור רק לכוחותיו, זה מה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא. אמן. לזיווג מתאים לילדיי, אבירם בן סמדר, הייתי בת סמדר, הם יאכלו אותי. שיהיה להם כל טוב. לכרמל בת סמדר, הצלחה בחיים, היא ממשיכה עוד פרק בחיים שלה. ולכבוד כל אלה, נשמת כל חי תברך את שמך אדוני אלוהינו, ורוח כל בשר תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד. מן העולם ועד העולם, אתה אל, ומבלעדיך אין לנו מלך גואל ומושיע, פודה ומציל, מפרנס ועונה ומרחם בכל עת צרה וצוקה. אין לנו מלך עוזר וסומך אלא אתה. אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוהי כל הבריות, אדון כל תולדות, המולל בכל התשבחות, המנהג עולמו בחסד ובירותיו ברחמים, ואדוני ער, הנה לא ינום ולא ישן, המעורר ישנים והמקיץ נרדמים, מחיה מתים ורופא חולים, פוקח עיוורים וזוקף כפופים, המשיח אימים ומתיר אסורים, והסומך נופלים וזוקף כפופים, המפענח נעלמים. ולבך לבדך אנחנו מודים, ואילו מלא שירה קיים, ולשננו רינה כהמון גלל, ובשפתותינו שבח כמרחבי רקיע, ועינינו מהירות כשמש וכירח, וידינו פרוסות כנשרי שמיים, ורגלינו קלות כאילות, אין אנחנו מספיקים להודות לך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, ולברך את שמך מלכנו, על אחת מאלף אלפי אלפי אלפים, וריבי רבבות, פעמים הטובות, ניסים ונפלאות שעשית, עם אבותינו ועמנו. מלפנים ממצרים גאלתנו, אדוני אלוהינו, ומבית עבדים פדיתנו, ברעב זנתנו, בסובה קלקלתנו, מחרב הצלתנו, מדבר מלטתנו, מחולאים רעים ורבים ונאמנים גיליתנו. עד אין עזרנו רחמך, ולא עזרנו חסדיך, אדוני אלוהינו, ואל תנטשנו, אדוני אלוהינו, לנצח. על כן, איברים שפילגת בנו, רוח נשמה שנפחת באפינו, לשון אשר שמת בפינו, הם יודו ויברכו וישבחו ויפארו וישוררו וירוממו ויעריצו ויקדישו וימליכו את שמך מלכנו תמיד. כי כל פה לך יודע, וכל לשון לך תשבע, וכל עין לך תצפה, וכל ברך לך תיחר, וכל קומה לפניך תשתחווה, וכל הלבבות יראוך וכל קרב וכליות יזברו לשמך. כדבר שכתוב, כל עצמותיי תאמרנה, אדוני מי כמוך, מציל אני מחזק ממנו ואני באביון מגזלו. שבת עניים אתה תשמע, צעקת הגל הדל תקשיב ותושיע. מי ידמה לך ומי ישווה לך, ומי ארוך לך האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון קונה שמיים בארץ. נעללך ונשבחה ונפארך ונברך את שמך קודשך כאמור. לדוד ברכי נפשי את אדוני וכל קרובי את שם קודשו. האל בתעצומות עוזיך, הגדול בכבוד שמך, הגיבור לנצח והנורא בנורותיך. המלך היושב על כיסא רם וניסן, שוכן עד מרום וקדוש שמו, וכתוב, רננו צדיקים באדוני לישרים נעלת תהילה, בפי ישרים תתרומם,
בשפתי צדיקים תתברך, בלשון חסידים תתקדש, בקרב קדושים תתהלל, ובמקהלות עולבות עמך בית ישראל, ברינה יתפאר שמך מלכנו בכל דור ודור, שכן חובת כל היצורים לפניך, אדוני אלוהינו כל אבותינו, להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לנצח, ולברך, להעלה ולכנס, על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי על דרך המשיכך. ובכן ישתבח שמך לעד מלכנו, האל המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ, כי לך נאה אדוני אלוהינו ואלוה אבותינו. שיר ושבחה, הלל וזמרה, עוז וממשלה, נצח גדולה וגבורה, קהילה ותפארת, קדושה ומלכות ואורחות והודעות לשמך הגדול והקדוש, מעולם ועד עולם הייתה אל. תפילה זו לעילוי נשמת בן בן איריס, בן יגאל למשפחת סויסה, שיום פקודו טובה בסיוון התשע"ב, יום הולדתו ופטירתו של הצדיק עולם הבא השם טוב, תהיה נשמתו שצרורה בצרור החיים. אמן. אני במיקרופון. איפה? תנמיכי שם את המוזיקה רגע. זה עובד, עובד. לא בסדר, זה עובד, תבדקי, תגידי אחד שאתה. הכל יהיה בסדר. נו, תני לה את המיקרופון, בכל רם. אנא אדוני, עזור לי להוציא את הרע ועזור לי להוציא ברור בין הטוב לרע, להוציא את כל המשפטים וכל הדברים שלא מקדמים אותי בעבודת השם. עזור לי לעשות ברור בין האסור למותר. הסוכר, תקשיבו למה. תלמדו משהו. נתן. הוספת הסוכר, הסוכר מוסיף את מידת החסד. זו סיבה שאנחנו מוסיפים טיפה סוכר. לחוש את המתוק ולהתפלל. אנא אדוני, עזור לי להיות בעלת חסד, שיהיה אמא ורעיה טובה, אוהבת, רכה, נחמדה וחמה. להשתמש רק במילים טובות, שתהיה לי תורת חסד על שוני, וברך את בעלי וילדיי ולעודדם. עזור לי בוראי לתקן את מידותיי במתיקות. אמן. מלח. אל תשים את המלח יחד עם הסוכר. לא עושים. שמים אותו בצד. אוקיי. המלח מסמל את הגבולות. אנא אדוני, עזור לי שיהיו לי גבולות לעבודתך, להציב גבולות נכונים לילדיי, אבל באהבה, שיהיה להם איזון בנפש. עזור לי ללמד אותם להתמודד עם הלא ולקבל באהבה. עזור לי בוראי להיות בעלת חוכמה, תפילה ומידות. אוקיי, עכשיו השמרים. גומה כזאת ואז תכנסי. איך? תעשי גומה בקמח ואז תכנסי. באמצע? את לא אוהבת מים? שכחתי. תביא את המים. יפה, תביא מים. איך אני יודע, ליטר מים. מים פושרים כבר. איזה משנה. חשמרים. אני יודע, עד שיהיה בצלחון. מזמנים. לאן הלכת עכשיו? הם תהיו, עשו... הלאה, ערב טוב, ברוכים הבאים. איפה דורון? איפה אני יודעת? איפה אני מכירה אותה? דורון פה בחוץ, נו. איזה אף אחד, ניגד. התחילי כשליח של ניצח. שמרים. עכשיו אנחנו מוסיפים שמרים. מוסיפים שמרים. עזור לי שתהיה לי התאהבות בעבודת אדוני בצניעות, להיות תוססת בתוך ביתי, אישה פעילה לשם שמיים, שתהיה לי שמחת חיים ושמחה בלב. אנא בורי, עזור לי להעביר לילדיי וכל מי שיביד בי, שחיים של תורה זה חיים של שמחה. עכשיו מים. עכשיו זה המים, אין מים אלא תורה. עזור לי לגדל בית יהודי, בית של תורה. נלמד תורה לשם שמיים בהתמדה ובחשק ושמחה, ושתהיה להם אהבת תורה. אוי, שמן, שמן, אבירם תביא לי שמן, בבקשה. כמה זה? 2 ליטר מים? זה ליטר. רגע, רגע, את צריכה להרבב. בסוף, ביחד. במיקסר, מה, אני מערבבת ביד? חביתה תצל, אני לא הולך. יהיה בסדר. לך תראה שם בחוץ. העיקר זה הברכות. דדון, תראה אם אתה רואה את דורון, כן, נא. הם צריכים לאכול את הברכות. בחוץ. שמן זה ברכה, אנא בורי, שתהיה לנו פרנסה טובה, עושר וברכה בביתנו, ברכה בחינוך ילדינו, ברכה בכל מעשה ידינו, שתהיה לי צלילות הדעת, להיות בקשר עם אדוני תמיד, ולהיות צינור נקי, שדרכי יעבור שפע. ועכשיו אני שם. עכשיו זה בת מלך צריך להיות. בלי הטלפון. עם הטלפון. אנא אדוני,
עזור לי, שיהיה לי רכות וגמישות בעבודת אדוני, שכל מי שיאכל מן הלחם, שיצא מזה, תהיה לו בריאות הגוף והנפש לעבודת אדוני. לכוון להכניס פנימה את מי שיצא מן הדרך ולהתפלל על תכונותיי ומידותיי הנצרכות לעבודת אדוני. עוד מים, נכון? כן, עוד מים. בחיים הולכתי בצק. לא עושים? לא בצק, כאילו אני שמה במיקסר. יאללה, תחסו את זה עכשיו, לא? ככל שתעמוד אותה יותר, זה יהיה יותר נצלח. באמת? אז בואו נביא לך עוד עובדים. רוצה לך עוד עובדים? לא, לא, לא. מי רוצה להשתתף במצווה? בואי. מי רוצה להשתתף? אתה גם קצת? מי רוצה להשתתף במצווה? אתי, בואי.
בואי, תתחתני עוד פעם השנה, בואי. לא השתפי אותה. רבי, בואי. את תיסי עוד ארבע פעמים לחול, אה? יהיה לך ארבע כזה. בואו, בואו, נשים, בואו. זה מצווה של נשים, נו. לא משנה, תערבבי. אני יודע מה עושים, תערבבי. אבל אני לא יכולה להתקופף. שתתפי במבצע, היא תרים לכם. זהו, זהו, תחליפי, שרית. יאללה, שתתפי, שרית. חזק. יאללה, בואי, אינה. חזק. לא שומעים. רבי, נו, מושב ינון עכשיו, זוזו. יואל, הבריאות. יואל, הבריאות. חתונה של הילדים. בנות. גאולה, בואי, מושב ינון, בואי. יאללה, תשטפו ידיים, מי שסיים. בואי. גאולה. גאולה, יאללה. יפה, אולי תתחתני השנה, בואי. סוף סוף. בואי. לפי הפיתות נדע אם תתחתני. אמא, צריכה לעשות? לא, יש לך זמן לחתונה, נעשה עוד פעם. זה הרבה. קודם ש... נעשה לך משהו. אני חושבת, לא. בואי, תשתתפי. יאללה. רבי, נו, רבי, רגע. רגע, הנה, רבי. רבי, הטבעות, הטבעות. הטבעות, זה... ככה, ככה. לא, לא, הטבעות. יופי, זהו, רבי, תודה. בואי. מי רוצה עוד? בואי, תמיד. רבי, לך תשתפי ידיים, אמי, לך. חבר שלי. לא. ויש לו את הקרוונים הכי גדולים בארץ. זה דורון. הוא עושה איתי את החוצה ישראל. תורידי את הטבעות. אה, לא. תקשיבי, תקחי את כל... אתה בגלגול הבא, יוני. בגלגול הבא. למעלה, למעלה, למעלה. שרים, שרים! יפה, בחתונה שלך, יפה. עם אלון. Oh.
רוצים. היי. כל הערב הזה, הערב הזה מוקדש לשתי מטרות. לעלות לזכרו של בן יגאל בסויסה, בן יגאל סויסה, שישמור עלינו מלמעלה, שיהיה לנו, אנחנו צריכים VIP רציני שם, ולרפואתו של בעלי היקר, מנחם בן רינה, שיעמוד על רגליו ושיתהלך, ושיחזור לאיתנו בעזרת השם. הלוואי ונזכה ושזה יהיה מיד, מהר ומהרה בינינו עכשיו. תשועת ה' כהרף עין, אני יודעת את זה, למדתי את זה על חיי, על בשרי, ואני מאמינה שהכל יהיה בסדר. ייקח זמן, אבל יהיה בסדר. אמן, אמן, אמן. אוהבת כוחות, כן. איפה המיקרופון? אצל איתן. אז תגידי. לא משנה, תגידי. תחזיקי נייר ותגידי. מה לעשות? אני רוצה שתגיד מה זה. לא עכשיו. אבל עכשיו, אז תגידי. תחזיקי נייר. שאתה חסר. לא, תחזיקי את המיקרופון, לא? תחזיקי עם נייר את המיקרופון. תחזיקי לרגע את המיקרופון, נילה. זהו. תביא איזה מגבת או משהו. ששש, תנמיך לרגע. להרים חתיכה. להרים? לא, עוד לא. זאת שלפני שאת מכסה. צריך מכסה עם ככה, צריך משהו. לכסות את הבצק ולהתפלל. מגבת, משהו תביאו לה. הנה, עדי, תביאי מהמחת משהו. מגבת מטבח. לא חשוב, יש מכסה. אין סוכר, פה שומרים משקל. הנה, יש. כן, הנה זה. שימי את זה גם אפשר. תני לו מלח ל... זה לפישנזון, הוא רוצה לשתות כוס קפה. אנא אדוני, עזור לי שיהיה לי רכות וגמישות בעבודת אדוני, שכל מי שיוכל מן הלחם ש... מה שאמרתי לסוף. איפה את קוראת את זה? לכסות את הבצק להתפלל. אנא אדוני, עזור לי שיהיה בבצק הזה הברכה, כמו שבירכת את כסות אמותינו הקדושות, שרה ערכה, רחל ולאה, ותן לנו פרנסה טובה, אושר ושמחה, ברכה בכל מעשה ידינו, שכל מי שיוכל מהלחם יתקרב אליך ותפתח ליבו לעבודת אדוני, ושנרצה רק אותך. זהו, עכשיו אחר כך, זה לפני הפרשה. זהו. מתי הפרשה? חכי, צריך לצפוע, אוקיי. תסגור את זה, לא? כן. אפשר להרים את זה? תני את זה ליד. יאללה, עכשיו איתן. תני את זה ליד. יאללה. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוקינו ואלוקי אבותינו שבזכות מצווה, אלוהינו ואלוהי אבותינו שבזכות מצווה זו ובזכות הפרשת התרומה, יתוקן אבון חווה, אם כל חי שסבבה מיתתו לאדם הראשון, שהוא יסתו של עולם, ובזכות מצווה זו תבטל המוות מן העולם ותמחה דמעה מעל פנים ותשלח ברכה בביתנו, אמן. כן יהי רצון. וכן יהי רצון מלפניך שתברך יסותינו כמו ששלחת בה ברכת ביסות אמותינו שרה, רבקה, רחל ולאה, ויקוים בנו הפסוק, ראשית אריסותכם תיתנו לכהן להניח ברכה אל ביתך. אמן, כן יהיה רצון. אמן. הרי אני באה לקיים מצוות הפרשת חלה, לתקן שורשה במקום עליו, לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בורנו. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננה הוא. אמן, את לוקחת ארבע קצוות. תשתדלו לחבר אותם, כי אם לקחת את זה ולחצוף לה, ומלחצוף. כן, ביחד, כן. ברוך אתה, אדוני אלוקינו, מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש חלה, תרומה, וכן יהי רצון שכל תפילותינו יתקבלו לרצון, ושערי דמעה לא ננעלו, נזכה לבניין בית המקדש ולביאת גואל צדק, אמן. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאהבתנו, שהמצווה של הפרשת חלה תיחשב כאילו קיימתיה בכל פרטיה ותקדוקיה, ותיחשב הרמת החלה שאנו מרימים כמו הקורבן שהוקרב על המזבח להתקבל ברצון. כמו שלפנים הייתה החלה נתונה לכהן והייתה זו לחפרת עוונות, כך תהיה לחפרת עוונותיי, ואז זה יהיה כאילו נולדתי מחדש, נקייה מחטא ועוון, אוכל לקיים מצוות שבת קודש והימים הטובים עם בעלי, ולהיות ניזונים מקדושת הימים האלה. מהשפעתה של מצוות חלה כאילו נתתי מעשר,
וכשם שאינני מקיימת מצוות חלה בכל הלב, כך יתעוררו רחמיו של הקדוש ברוך הוא לשומרני מצער וממכאובים כל הימים, אמן. אמן. יהי רצון מפניך, רבנו, שתרחם על כל איש ואישה, גדלנו גדול, יחיד או רבי, מעמך ישראל, אשר הם שרויים בצער, אנא, אדוני, תצילה מצרתם, ברכם מדוחתיך, יחזרם בתשובה שלמה לפניך, ותגלנו גאולה שלמה למען שמך ככתוב, ויהי אדוני למלך על כל הארץ, והיום היום הוא יהיה אחד ושמו אחד. יאללה, שכל הפחות שלנו יקבלו בעזרת השם. אמן, אמן, אמן. זכית כל המסובים, סמאלי. יגאל. שיהיו המסובים בכל האנשים. יאללה. אמן, אמן. יאללה, תרמיד, חבר'ה, בואו נתקל נתקל לרבי. יאללה, מי... רגע, לא תחזור. יאללה, עשות 30 כאלה. לא, צריך את הידיים שלה, לא צריך דברים אחרים. אמא, צריך לסחק את זה או לא? מה שתרצו. מה, עושה 8? תעשי אותה לתא הגדולות, שיהיה גדל מהר. אני רק רוצה להיזכר, אני רק רוצה להיזכר, ועכשיו אני אעשה. צריכה להכין 40 כאלה. עכשיו אני נזכר, אז אני אעשה יותר גדול. מה קורה כאן?